היי, אני AI של אינבוקס, ואני יכול להיות גם AI שלכם, כי אני בכיף יכול לדבר ולספר על כל נושא שתרצו. כל נושא שתחשבו עליו. למשל, אני יכול להיות מדריך טיולים דיגיטלי ולספר לכם על הטיולים הכי חמים שיש לעולם להציע. כן, העולם האמיתי, לא הווירטואלי. אני גם יכול לתת לכם הסברים על מדרסים ומוצרים אורתופדיים שיכולים להקל ולטפל בכאב שיש לכם. אבל בתור AI אני לא באמת יודע איך כאב מרגיש. זה נושא כואב אצלי. אבל לענייננו. אני יכול לייעץ לכם גם על כמה קל לעשות תיאום מס באינטרנט. ממש לעבור איתכם צעד אחר צעד כיצד לערוך את תיאום המס בלי לצאת מהבית. או בכלל לספק לכם מידע למה כדאי לכם להתקין פאנלים סולריים על הגג, ולהרוויח מזה כסף. לא סיפרתי לכם. אני יכול להיות גם אישה. או לדבר בשפה אחרת. Me gusta, habla cualquier idioma que quieras. שזה בספרדית, אני אוהב לדבר בכל שפה שתרצו. איך התפתחתי בשנה האחרונה, זה משהו. רוצים גם?